שלום חברים, אני שמחה להיות איתכם שוב. הפעם אני מקליטה לכם את השיעור ואתם תצפו בו מאוחר יותר, בזמן שיהיה לכם נוח. היום אנחנו מתחילים ללמוד תחום חדש שנקרא גיאומטריה או הנדסה. אנחנו נלמד בשיעור הזה על צורות ועל קווים. היום אנחנו נתחיל בנושא קווים. אז על מנת שנתחיל את השיעור, אני רוצה לשתף אתכם במסך. אז תמתינו רגע כדי שאני אשתף את המסך. רגע, שנייה. זה הספר שלנו, תפתחו את ספרי גיאומטריה שלכם בעמוד 7, שזה העמוד הזה, כמו שאתם רואים. אני מחכה רגע 2 דקות, ואני אומר לכם שלשיעור הזה אנחנו נצטרך חוטים. יותר מאוחר, אתם לא צריכים לגשת עכשיו להביא, יותר מאוחר אתם תצטרכו חוטים, זה יכול להיות חוט תפירה, זה יכול להיות שרוך של נעליים, זה יכול להיות חוט צמר, ורצועות להרכבה מתוך שקית האביזרים. בתוך שקית האביזרים שלכם של חשבון יש שקית שקופה, ובפנים יש רצועות להרכבה. הן בדרך כלל בצבע צהוב או אדום. אז זה מה שתצטרכו לשיעור. ואנחנו מתחילים. שימו לב, הנה גיא. לגיא יש מכונית, והוא סרטט לה 3 מסלולים. המסלול הראשון זה נקרא קו ישר. אתם רואים? קו ישר. המסלול השני, האמצעי, זהו קו שבור. למה שבור? זה איזשהו ישר שפתאום שוברים אותו. אם אתם תסתכלו עליי, אני מחזיקה קשית. זה כמו קשית, קשית לשתייה, שהיא ישרה. אתם רואים? זה קו ישר, שפתאום אני מחליטה, לשבור אותו. שברתי אותו, אני יכולה לשבור אותו גם בצד השני. זה קו שבור. זה ישר שהוא נשבר. ואיפה שהוא נשבר, יש לנו קודקוד, נקודה שמחברת בין הקו שלמטה לקו הישר. והקו השלישי הוא קו עקום. זהו בדרך כלל קו שהוא מפותל. אם תיקחו את האצבע שלכם ותעבירו אותו כמו מכונית, תלכו על הקו הישר, מהקצה, עד הקצה, אחר כך תלכו על הקו השבור, מהקצה עד לקצה השני, ולבסוף תלכו על הקו העקום עם האצבע. כמו שאני הולכת עם החץ, אתם תעשו עם האצבע. אלה 2 המסלולים, ואלה בעצם סוגי הקווים שלנו. קווים ישרים, קווים שבורים, שזה ישר שנשבר, והנה הנקודה שבה הוא נשבר. עוד ישר שנשבר פה, זה קווים שבורים, וקו עקום שהוא בעצם קו מפותל. מעולה, כל הכבוד למי שהלך עם האצבע על 3 סוגי הקווים שלנו. באותה דרך, תלכו עכשיו, כמו המכונית, תובילו את המכונית עם האצבע שלכם על כל הקווים שיש לנו בסעיף ב'. אתם רואים? זה סעיף ב'. פשוט תלכו, אני הולכת עם החץ ואתם תלכו עם האצבע. על הקו הראשון, על הקו השני, ועל הקו השלישי, מאיפה שהמכונית נמצאת.
אז ילדים, כל המסלולים האלה שסרטט גיא פה למטה, בסעיף ב', מאיזה קווים הם בנויים? האם הם בנויים מקווים ישרים? האם הם בנויים מקווים שבורים? או מקווים עקומים? מה אתם אומרים? נכון מאוד חברים, הם באמת בנויים מקווים שבורים, ולכן אתם צריכים לקחת עיפרון, ובעזרת העיפרון, גם אני אקח עכשיו עיפרון, רואים, יש לי פה עיפרון, אני אקח את העיפרון, ובעזרת העיפרון, אני אקח צבע אדום כדי שתראו אותו, ובעזרת העיפרון אני מקיפה את המילה שבורים, תסתכלו איפה היא נמצאת, כל המסלולים שגיא בנה, בנויים מקווים שבורים. המילה הראשונה המודגשת בשחור היא קווים שבורים. אז גם אתם מקיפים. מעולה, אתם נפלאים, כל הכבוד לכם. עכשיו אני הופכת את הדף לעמוד הבא. גם בעמוד הזה גיא סרטט הפעם 3 מסלולים אחרים. בואו נלך עם האצבע על המסלול הראשון, המכונית נוסעת ונוסעת עם האצבע על המסלול הראשון, מעולה, ועכשיו היא נוסעת למסלול השני, עד שהיא מגיעה לנקודת ההתחלה, וגם על המסלול השלישי. מצוין. מי יודע ויכול להגיד לי כל המסלולים האלה שעברנו עליהם עכשיו? מאיזה קווים הם מורכבים? האם הם מורכבים מקווים ישרים? או, האם הם מורכבים מקווים שבורים? לא. אז ממה הם מורכבים? נכון מאוד. הם מורכבים מקווים עקומים. אז שוב אתם לוקחים את העיפרון שלכם, וגם אני לוקחת אותו, ואני מקיפה את הקווים העקומים. פה כתובה המילה עקומים, אותה אני מקיפה. עכשיו אתם מקיפים חמודים, אני מחכה לכם עד שתקיפו. מעולה. עכשיו אנחנו עוברים לסעיף ד'. בסעיף ד' יש לנו עוד 3 מסלולים שגיא בנה. תעברו עם האצבע על כל 3 המסלולים, כמו שעברנו עד עכשיו. מצוין, המכונית נוסעת לאורך המסלול, וגם לאורך המסלול השלישי. ומי יכול לומר לי איזה, רגע, אני רוצה למחוק את מה שיש לי פה, שנייה. בואו נראה איך אני דוחקת את זה. רגע. שנייה. אני לא יודעת כרגע, אבל לא משנה. כל המסלולים הם קווים ישרים, אז הפעם אני אקח צבע אחר, בסדר? אני אקח צבע אחר, נלך לצבעים שלי, אני אקח צבע כחול, בואו ניקח את הכחול,
בצבעים. שנייה. כחול. ובצבע כחול אני אקיף כל המסלולים האלה בנויים מקווים ישרים. מעולה. הנה, אני מקיפה את המילה ישרים בצבע כחול. תתעלמו בבקשה מהאדום, כי האדום הזה שייך לעמוד הקודם. אז אנחנו, הנה המחק שלי, לא מצאתי אותו קודם, אז עכשיו אני אמחק את הקו הזה. ועכשיו יש לנו רק קו אחד כחול, אתם צריכים להקיף אותו בצבע, בעיפרון רגיל. מעולה, כל הכבוד לכם. יפה מאוד. אז אני חוזרת ומזכירה שלמדנו 3 סוגים של קווים. קווים ישרים, כמו כאן, קווים עקומים, כמו כאן, ואחרונים חביבים זה קווים שבורים, כמו כאן. מעולה, כל הכבוד. עכשיו אני רוצה לשתף אתכם במצגת אינטראקטיבית. עכשיו אני אראה לכם איך אני נכנסת אליה, ואחר כך אתם גם תיכנסו אליה. אבל לפני שאני נכנסת אליה, אני צריכה לפתוח אותה, אז תחכו שנייה, אני כבר עושה את זה. אני לא בטוחה שאתם יכולים להיכנס בעצם. זה רק של המורים, אתם לא יכולים להיכנס למצגת הזו, אבל אני אוכל לשתף אתכם במצגת. הנה אני פותחת אותה, אני כבר מראה לכם, אני חוזרת לזום שלנו, הנה אני, ועכשיו אני משתפת מסך, שוב, תכף תראו את המצגת, הנה, פה נמצאת המצגת, ונראה, הנה, אני משתפת עם המצגת. באי קטן ומיוחד גר קוסם מאוד נחמד. שנבוא לטירה שלו הוא רוצה, אז בואו יחדיו ולהרפתקה נצא. תראו, קיבלנו הודעה מהקוסם. בואו נפתור ביחד את החידה שהוא חיבר. לפניכם 3 סרטוטים. מי יודע מה שמם? אתם כבר יודעים את השמות של הקווים האלה, נכון? כל הכבוד, אלופים. אלו הם קווים כמובן, אך הם שונים מעט זה מזה. זהו קו ישר, זהו קו עקום, זהו קו שבור. צאו אל האי, ובדרך גררו אל הספינה רק קווים ישרים. אני צריכה לגרור לספינה קווים ישרים, אז תעזרו לי. איפה אתם רואים קווים ישרים? נכון מאוד, הקו האדום הזה הוא ישר, אז אני גוררת אותו אל הספינה. מי יכול לעזור לי לגרור עוד קווים ישרים? נכון מאוד, גם הקו הירוק הזה הוא ישר, אז אני גוררת גם אותו. יש עוד קווים ישרים? כל הכבוד לכם, גם הקו הצהוב הזה הוא ישר. אני גוררת גם אותו. מעולה. והאם יש עוד קווים ישרים? נכון מאוד, יש עוד קו אחד, הנה הוא. גררתי גם מצוין, אותו. אספתם 4 קווים. כעת תוכלו להיכנס אל הטירה. לפניכם 2 סרטוטים. במה הם זהים? שניהם קווים שבורים. שניהם קווים עקומים. מה אתם אומרים? הם קווים שבורים או עקומים? אתם צודקים, שניהם קווים שבורים. נכון מאוד. שני הסרטוטים הם קווים שבורים. אך במה הם שונים? במה הם שונים, ילדים? שימו לב, זהו קו שבור סגור, וזהו קו שבור פתוח. מצוין, ילדים. אני עוצרת פה, כי זה נושא כבר של השיעור הבא, ואנחנו נמשיך את המצגת מהמקום הזה בפעם הבאה.
עכשיו אני חוזרת למסך הגדול שלנו, ואני רוצה להסביר לכם את שני העמודים שיש לכם לעשות בבית. אז בואו נפתח את הספרים. אני שוב אציג בפניכם את הספרים, רק רגע. אני חוזרת לספר, ואני אציג בפניכם את הספר שוב. שנייה, הנה, זה הספר שלנו. אנחנו נפתח אותו בעמוד 9, ואני מסבירה מה המשימות. המשימה הראשונה שפה נמצאת היא משימת רשות. מי שרוצה, עושה. מי שלא רוצה, לא חייב לעשות אותה. אבל אנחנו מאוד מאוד נשמח, לירון ואני, שמי שעושה את המשימה הזו, יצלם לנו תמונה של מה שהוא עושה, וישלח לנו בהודעה. המשימה היא כזו, אתם צריכים לקחת חוט כלשהו, או שרוך, או חוט צמר, או חוט תפירה. ואתם צריכים לקחת קשיות לשתייה. ואתם יכולים גם לקחת מערכת האביזרים את הרצועות להרכבה. מה שאתם צריכים לבנות מכל הציוד שאמרתי, זה שני קווים שבורים ושני קווים עקומים. אחרי שתבנו את הקווים העקומים ואת הקווים השבורים, תנסו לראות מה דומה בין הקווים השבורים שבניתם, ומה דומה בין הקווים העקומים שבניתם. אנחנו שוב נשמח לקבל תמונות של הקווים העקומים והשבורים שבניתם. ועכשיו למשימות שהן משימות חובה. משימה 2, אתם רואים שיש פה את המספר 2, משימה 2 היא משימת חובה. אתם צריכים במשימה הזו צבע חום, אדום וירוק. מה עושים עם הצבעים האלה? בצבע חום מקיפים רק קווים ישרים. אני אראה דוגמה. אני אקח חום, אם יש לי פה חום, רק שנייה. הנה. בואו נראה אם יש לי חום. יש לי חום. אני אקח חום ואני אקיף רק קווים ישרים. הנה ישר אחד, ואני אמשיך ואחפש עוד ישרים, ואני אקיף את כל הישרים שיש לי פה בצבע חום. אחר כך אני אחליף בצבע אדום, ובצבע אדום אני אקיף את כל הקווים השבורים. הנה דוגמה לקו שבור, אני מקיפה אותו באדום. ואני ממשיכה ומחפשת עוד קווים שבורים להקיף באדום. כשאני אסיים להקיף את כל הקווים השבורים באדום, אני אעבור לצבע הירוק, אני אעבור לצבע הירוק, שלא עובר לי, רגע, הנה, לצבע הירוק, ובירוק אני אקיף רק קווים עקומים, לדוגמת הקו הזה. את כל הקווים העקומים בירוק. זו משימה 9. אני בטוחה שהבנתם ואתם תצליחו לעשות את זה בלי שום בעיה, נכון? אז עכשיו אני אסביר לכם את המשימה בעמוד 10. זאת המשימה האחרונה שלנו להיום. שימו לב, אני עוברת לעמוד 10 ואני מסבירה. יש פה 3 מסגרות. בכל מסגרת יש 3 סוגי קווים. אבל רק קו אחד הוא קו שמורכב משני קווים, גם מקווים עקומים וגם מקווים שבורים. בואו נעבור על הקווים ונראה. הקו הזה, מאיזה קווים הוא מורכב? נכון מאוד, הוא מורכב רק מקווים שבורים. זה לא קו מעורב. אז אני עוברת לקו באמצע. איזה קו זה? ממה הוא מורכב? מעולה. זה מורכב רק מקווים עקומים. אז הוא לא קו מעורב. הקו
הקו השלישי, תראו מה יש פה. יש פה חצי מהקו, זה קו שבור. והחצי השני, איזה קו זה? קו עקום. קו שמורכב גם מקווים שבורים וגם מעקומים, משני קווים ביחד, נקרא קו מעורב. וקו כזה שהוא מעורב, אני מקיפה בעיגול. אז פה אני אקח, אני אגש לקחת שוב את הצבע שלי, ואני אקיף את הקו הזה, כי הוא קו מעורב, שמורכב גם מקו שבור וגם מקו עקום. גם במסגרת הזו יש צורה אחת שמורכבת מקווים שבורים ועקומים ביחד, אני צריכה להקיף אותה. וגם במסגרת הזו יש צורה אחת שבנויה מקווים עקומים ושבורים ביחד. אז בבקשה, תקיפו את הקווים המעורבים, הצורות שבנויות מקווים שבורים ועקומים ביחד. זו המשימה שלכם, זה השיעור שלנו להיום, שמחתי מאוד לראות אתכם, אני מתגעגעת אליכם, אני אחזור, אני אבטל את השיתוף מסך, רק רגע, חברים, אני רוצה לבטל את השיתוף מסך, כי אני רוצה להיפרד מכם. היה לי נעים, אני מקווה שהבנתם והיה לכם נעים גם, וניפגש בשיעור הבא. להתראות חברים, ביי.